כמה צינורות. נותן את הבצנרת! מרינה, מה זה כל הצינורות האלה? פה מייצרים גולדסטארן פילטר, הבירה הכי טובה בארץ. אלה הם הכי טובים שיש. מה זה עושה הדבר הזה? מה אתה עושה? יצאנו מממשלת גולדסטאר ללמוד על האנפילטרד המושלמת שלהם, יחד עם מרינה, מומחית הבירה, והאחים העברית בממשלות בירה לא מסננות לכל הארץ. היה פגז! יאבא, לא נשאר! סלאמוס, איך אתה תגיד לי? הכל בסדר? אתה אחלה גבר שבעולם. מרינה, לאן אתם לוקחים אותנו עכשיו? אנחנו נוסעים לממשלת סריגים בעמק האלה. עמק האלה? האלה. וואי! אני חולה עלייך, מרינה! כן. מוכנים? יש אותך? כן, הם מוכנים. מה קרה? אמרת לנו מה לעשות, מה? יציאה מהאוטו, טייק 2. וואו, איזה פסטורליה. לאן הבאת אותנו? מרינה! עמק האלה, ממשלת סריגים. איזה דרך! אהלן עופר! ברוכים הבאים. עופר, סיפרו לנו עליך גולדסטארן ואנחנו פילטר. מחכים ומצפים. הגעתם אלינו ממשלת סריגים, ממשלת בירת בוטיק. אנחנו פה נמצאים בעמק האלה, אחד המקומות היפים בארץ, ואנחנו עושים בירות כמו שעשו פה לפני 3,000 שנה. 3,000 שנה? כן, בואו תראו איך עושים את הבירה. בואו. אז הסיפור שלנו, שני אנשי הייטק לשעבר, החלום שלנו היה לבשל בירה, בישלנו בירה בבית, ועזבנו את ההייטק אחרי 30 שנה, הקמנו את הממשלה, וזה הדבר הכי טוב שעשינו לעצמנו. עופר, בתהליך ייצור גולדסטארן פילטרד, אנחנו בעצם לא מסננים את הבירה, כך משמרים את כל החלבונים והשמרים ורכיבי קשות בפנים, ובוחרים את המכלים לפי זמן ההבשלה שלהם. איך אתם עושים את זה? אצלנו זה בדיוק אותו דבר, גם אנחנו לא מסננים את הבירה, הבירה היא טבעית, טריה, לא מסוננת, עם טעמים הרבה יותר עוצמתיים מאשר כשמסננים את הבירה. מרינה, מה הקטע עם הבקבוק שאת הופכת אותו כל הזמן? אני הופכת את הבקבוק בעדינות כדי לערבב את השמרים ששקעו בתחתית. מה? את רצינית? אז אני יכול לקחת את הבקבוק, לעשות את עמידת ידיים ולשתות אותו הפוך? תנסה. אז פה קורה כל הקסם, פה אנחנו עושים את הבירה, פה מתבצע תהליך הבישול. היום לימדתי את מרינה להגיד יא בלולו שם בלולו. זה ככה אני אומר בטיקטוק. תלמד גם אותי. תזרום. אתה איתי? בטח. בוא תראה. תקשיב. יא בלולו שם בלולו! עכשיו אתה? ים בלולו, שם בלולו! איזה אלוף אתה עופר! עופר, אתם עושים בירה מדהימה. רציתי לשאול, איך אתם מגיעים לטעמים האלה? הבירות שלנו זה בירות שבעצם חלמנו עליהן. כל בירה שהתאהבנו בה, בעצם ניסינו לנתח איזה מרכיבים צריך בשביל להגיע לטעמים שלה, וברגע שהגענו לטעם המדויק, ניסוי וטעייה, נועלים את המתכון ומשאירים אותו, וככה אנשים אוהבים אותו, ויתאמו אותו שנים קדימה. שעת המפתח של המנעול? מרינה, איך היה כיף, מרינה? היה מטורף, עופר, מה אני אגיד לך? עשית לנו גוד טיים, נהנינו באמת. אבל איך להגיד עופר? ככה, בקטנה. בבקשה, מזכרת מאיתנו. בירה זה סטנדרט. מה עם איזה פריט לבוש? חולצה? מה שאתה יכול. חולצה. שי צנוע. איזה כיף היה בסריגים. אחלה עופר. אבל תראה, יכול להביא לנו עוד איזה פותחן, עוד איזה כוס, משהו. זה בירה פגה. מרינה, מה עכשיו? לאן הולכים? מה זאת אומרת? לאן? שאלה הבאה. סעדיה! יאללה, עוברים